כי איך בן אדם כזה יכול לא להפוך את הפליי בטן שלו לניקרוגל שפולט אש? קיצור, תסתכלו על הדבר הזה. הוא הפך את הכפתור שלו לגיטרה, וזה נראה פשוט וואו. היי, אני לנה מיינארט, ואתם בערוץ מיינארט שואו, בערוץ הכי מעניין ביוטיוב. כל אחד כשרק פותח את הערוץ שלו ביוטיוב, חולם שיהיה לו פליי בטן. יש מישהו שלא יודע מה זה פליי בטן? זה פרס שיוטיובר מקבל מהיוטיוב. לי יש שלושה כאלו, כי יש לי שלושה ערוצים מעל 100,000 עוקבים. אבל בכפתור כזה אי אפשר להפתיע את אף אחד. כי למרות שהיום ממש כיף לקבל אותו, אין בו משהו יוצא דופן. ועכשיו אני אראה לכם פליי בטנים הכי מקוריים בעולם. יאללה, מתחילים. קולין פורס, מהנדס פסיכי שממציא דברים פסיכיים, ואגיד לכם את האמת, אין לי מושג איך הוא עדיין חי. איך ההמצאות שלו עדיין לא הרגו אותו? שמעתם פעם על גיטרה לאוויר? או על תותח גלגלים? אם לא, רוב הסיכויים שאתם לא רשומים לערוץ שלו. כי אם כן הייתם רשומים עליו, זה לא היה כזה מפתיע אתכם. קיצור, כמו שהבנתם, קולין הוא לא בן אדם ממש סטנדרטי. קשה לקרוא לו הכי רגיל בעולם. אז תסכימו איתי שאם פליי בטן של קולין היה נראה הכי רגיל בעולם, זה היה משהו מפתיע. כי איך בן אדם כזה יכול לא להפוך את הפליי בטן שלו לניקרוגל שפולט אש, או לאופניים שיורים באוויר? קיצור, תסתכלו על הדבר הזה. אתם שואלים מה זה? זה כפתור היוטיוב. והעיצוב של הפרס הזה הוא לא פחות פסיכי מהיוטיובר שהוא שייך אליו. אבל כמו שאמרתי, הוא הכי מתאים לו. תגידו, יש מישהו שלא מכיר אותו? אם כן, תכתבו בתגובות. כי ממש מסקרן אותי כמה אנשים בערוץ שלי באו מכוכב אחר. כי אין בן אדם אחד בעולם שאוהב לצפות ביוטיוב ולא מכיר את פיודיפיי. את היוטיובר הכי גדול בעולם. נכון להיום, בערוץ של פליקס, ככה קוראים לו, יש יותר מ-100 מיליון עוקבים. כן, לא 100,000, לא מיליון אחד, אפילו לא 10 מיליון. 110 מיליון עוקבים. והוא היוטיובר היחידי בעולם שעד היום הגיע לכמות כזאת עצומה של רשומים. וכשהוא הגיע ל-100 מיליון עוקבים, היוטיוב לא ידעו מה לעשות עם זה, כי הוא היה אמור לקבל פרס, פרס מיוחד. אבל לא היו להם פרסים כאלה, כי זאת הפעם הראשונה בהיסטוריה שמישהו מגיע לכמות עוקבים כזאת. אז הם פיתחו במיוחד לפיודיפיי כפתור מקורי, כפתור היוטיוב הענק הזה, יהלום שחור עם משולש אדום. ונכון להיום יש רק שני ערוצים שקיבלו פליי בטן כזה, זה פיודיפיי ו-T-Series. ערוץ הודי, ובין הערוץ הזה לפליקס הייתה מלחמה רצינית. ושוב פעם, מי שאף פעם לא שמע על זה, רוב הסיכויים שבאתם מכוכב אחר. ואתם יודעים על מה חשבתי עכשיו? שאני בחיים לא אצליח לקבל פליי בטן כזה. כי 100 מיליון עוקבים זה פי 10 יותר מכמות דוברי עברית בעולם. אבל מהצד השני, אני יכולה להמשיך לאסוף כפתורים כאלה, עבור 100,000 רשומים. כי בקרוב אני אמורה לקבל עוד כפתור כזה. וזה דייבי, דייבי 504, הוא מוזיקאי איטלקי וגם אחד האנשים הכי יצירתיים בעולם. היום ביוטיוב יש מיליוני ערוצים של מוזיקאים. מי שלמד לנגן בפסנתר, בגיטרה, בכינור, רוצה להראות לכל העולם את הכישרונות שלו. או את חוסר הכישרונות שלו, אבל לא נדבר על זה, כי זה לא קשור לדייבי. הוא באמת מוזיקאי ממש מוכשר. והוא מנגן בגיטרה בס. זה לא כלי נגינה הכי פופולרי בעולם. אגב, פעם בעצמי למדתי לנגן בגיטרה בס, אבל רמת המיומנות שלי בכלל לא מתקרבת לרמה של דייבי. אם עכשיו תיכנסו לערוץ שלו, תראו שנכון להיום יש לו כבר יותר מ-9 מיליון עוקבים. ומה זה אומר? זה אומר שהוא כבר קיבל כפתור זהב, פליי בטן שמקבלים עבור מיליון עוקבים, וזה אומר שבקרוב הוא אמור לקבל את הפרס הבא שלו, פרס שמקבלים עבור 10 מיליון עוקבים. אבל הוא עוד לא הגיע לזה, אז זה לא כזה רלוונטי. קיצור, למה דייביד הוא כזה מפורסם? למה כל כך הרבה אנשים נרשמו לערוץ שלו? כי הוא ממש כריזמטי, כי הוא עושה אתגרים מטורפים, כי הוא עושה קאברים במקומות הזויים, הוא עושה סרטונים מושקעים בטירוף. אז אנשים נרשמים לא רק כדי לשמוע את המוזיקה שלו, הם נרשמים אשכרה כדי לעקוב אחרי הדמות הזאת, אחרי הבן אדם היצירתי הזה. וכמובן גם אני רשומה אליו, ודי מזמן. אבל הסרטון הזה הוא לא על יוטיוברים, הוא על פליי בטנים הכי מטורפים קוראים בעולם. אז לא סתם התחלתי לספר לכם על דייבי.
אז כשדידי קיבל את הכפתור הזהב שלו, הוא חשב שפשוט לשים אותו על מדף או על שולחן זה לא כזה מעניין. כאילו זה כן יפה, אבל זה לא ממש מקורי. כולם עושים את זה. אז הוא בחר בדרך יותר יצירתית. הוא הפך את הכפתור שלו לגיטרה. כן, לגיטרה בס. ותקשיבו, אין הרבה יוטיוברים שהיו מסכימים לעשות את זה. לעשות כזה דבר לפרס שהם קיבלו. כי כן, מצד אחד אתם מקבלים גיטרה ממש מגניבה, אבל מהצד השני לא נשאר לכם מה לשים על המדף. וזה כפתור היוטיוב המנצנץ והיפה בעולם. והוא גם ייחודי. כן, אין יותר פליי בטונים כאלו. והוא שייך לקריסטין מערוץ Simply Nail Logical. ערוץ שיש בו יותר מ-7 מיליון עוקבים, והערוץ הזה הוא על עיצוב ציפורניים. כן, זה לא ערוץ גיימינג, ערוץ אתגרים, ערוץ ולוגים, זה ערוץ על עיצוב ציפורניים. כאילו, על נושא שהוא לא כזה רחב. אבל זה שבערוץ של קריסטין יש כל כך הרבה רשומים, זה גם אומר שיוטיוברית ממש יצירתית. אבל יש לה לא רק ערוץ אחד שכבר הגיע למיליון עוקבים. היא פתחה עוד ערוץ וקיבלה עוד פליי בטן אחד. ויום אחד כשהיא הסתכלה על אחד הפרסים שלה, היא הבינה שהוא נראה משעמם מדי. אז בלי לחשוב פעמיים, היא הוציאה אותו מהמסגרת ועשתה לו מייקובר. היא החליטה לחסות אותו בלק מנצנץ, בלק הולוגרפי. וזה בעצם הפך את כפתור הזהב שלה לכפתור מנצנץ, שאין פרס כזה ביוטיוב. ותכלס אפשר להגיד שקריסטן המציאה זוג כפתור כזה בעצמה. וככה נראה פליי בטן שקיבל וקס, אומן מבלגיה. אוקיי, הוא לא באמת קיבל פליי בטן כזה. הוא קיבל כפתור רגיל כמו כל היוטיוברים מקבלים, לא משהו יוצא דופן. אבל בגלל שווקס הוא אומן, ואומנים הם אנשים ממש יצירתיים, הוא לא יכל להשאיר את הפליי בטן שלו כמו שהוא, להשאיר אותו בלי שינויים. וגם כשהוא קיבל את הפרס, הוא הגיע למסקנה שהכפתור הזה הוא קטן מדי. כן, כי הוא נכנס לו לחדר וזה לא בסדר. אז הוא החליט להפוך את הפליי בטן הזה לכפתור יותר גדול, הרבה יותר גדול, לפשוט ענק. אז הוא בנה כזה דבר בחצר שלו, ולא סתם צבע אותו בזהב, בצבע של פליי בטן שהוא קיבל, של פרס עבור מיליון עוקבים. אתם זוכרים, הוא אומן. ולצבוע פליי בטן זהב בזהב זה שוב פעם משעמם מדי. אז הוא הפך את הפליי בטן הזה ליצירת אומנות. הוא כיסה אותו בציורים שלו, וזה נראה פשוט וואו. וואו! וצריך שזה יהיה במוזיאון. צריך. ככה זה צריך. ואגיד לכם את האמת, מה זה הייתי רוצה שהוא יתרום את הכפתור הזה למוזיאון? כמו מה שהייתי רוצה לראות אותו במציאות. אני ממש אוהבת אומנות מודרנית. אבל תכלס אי אפשר לבקש את זה ממנו. כי אני למשל לא הייתי נותנת את הכפתורים שלי לאף אחד. ותקשיבו, עכשיו אחרי שהראית לכם את כל הפליי בטונים האלו, חשבתי גם על לחדש אחד מאלו. אני עוד לא בטוחה ב-100% שאני הולכת לעשות את זה, כי אני מפחדת להרוס אותו. אבל תכלס מהצד השני, למה לא לנסות את זה? ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אל תשכחו לצפות גם בסרטונים האלו ולהירשם לשני ערוצים שלי אם אתם עוד לא רשומים. גם תפעילו את הפעמון וניפגש בסרטון הבא. ביי!